היי גייז, מה קורה? איזה כיף לצלם את הסרטון הזה. אתם לא מבינים אפילו, אתם באמת לא מבינים. אחרי חודש שלם שלא התאפרתי, ואני אומרת לא התאפרתי כי אני לא התאפרתי, באמת. אני הייתי טיפונת מאופרת, אני חושבת 3 פעמים הייתי מאופרת במהלך החודש, כי היו לי צילומים לתוכנית שלי, אשלי וחברים, התוכנית ברשת 13, אבל חוץ מזה לא הייתי מאופרת. אמרתי מראש, כאילו אם אני חייבת להצטלם עם איפור, כי בתוכנית טלוויזיה אני חייבת להיות מאופרת, אז אין לי יותר מדי מה לעשות, כי זה העבודה שלי וכולי, אבל נגיד, באמת התראיינתי לתוכניות בוקר בלי איפור, הייתי באירועים משפחתיים, בר מצוות וכאלה בלי איפור, הייתי בהשקות בלי איפור, אני חושבת שבאמת, באמת, באמת עמדתי באתגר, ואני ממש גאה בעצמי, אבל זהו, די. יש לי מלא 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 איפור שנשלח אליי בחודש האחרון שלא יכלתי לנסות או לעשות או להתאפר, אז אני ממש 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 חיכיתי בסבלנות כדי לצלם את הסרטון הזה. אז אנחנו הולכים לעשות היום אשלי חופרת ומתאפרת אחרי חודש שלם שלא התאפרתי. אנחנו הולכים לנסות מלא מלא מוצרים ששלחו לי, ובעיקר הולך להיות כיף היום. כאילו אני יודעת שגם אתם נורא התגעגעתם לסרטוני איפור, אבל אוקיי, רגע, אם אני אתחיל לדבר ואני לא אתחיל להתאפר, אז it's gonna take forever. אז יש לי כבר את הטיפוח שלי על הפנים, שלחו לי סמשבוקס, לנקום, ג'ורג'ו ארמני, מק, אסטי לאודר, אופרה, יש כאן מלא, שלחו לי כמה פריימרים. אז יש את הפריימר וואטר החדש של סמשבוקס, שאני מאוד אוהבת את הפוטו פיניש פריימר וואטר, זה הקריסטל קלריטי פריימר וואטר, ויש להם גם פריימר 2-in-1, מלחך את האור ונועל את האיפור למשך 24 שעות, זה הפריימר הזה. Crystallized Primerizer, Primer and Moisturizer in One. אני מאוד אוהבת את ה-Primer and Moisturizer in One של Smashbox, אבל כאילו איפשהו מרגיש לי שאני כבר מכירה אותם. ואלה של ה-Prep and Hydrate and Prep and Matte של לנקום, אני לא מכירה, אז בא לי לנסות דווקא אותם היום. Illuminating Hydration 24 שעות. החומר עצמו כתום, לא ציפיתי לזה. שים את זה כאן על הלחיים. יש איזה ריח נעים. לנקומי כזה, ריח לנקומי. אני לא יודעת איך להגדיר את זה חוץ מריח לנקומי. קצת ריח של אימא שלי, כאילו בקטע של קרמים של אימא שלי. מרגיש טוב, נעים, דביק כזה, I like it. את ה-prep and mat אני אשים טיפה באזורים האלה, איפה שאני רוצה שישמר לי מט. לא הייתי אומרת שהאור הפנים שלי ממש ממש השתנה או השתפר בחודש האחרון, כי באמת אני אחת ששומרת על שגרת הטיפוח שלי בלי קשר אם אני מתאפרת הרבה או לא. אז אני חושבת שמשהו שאולי באמת יפתיע הרבה אנשים זה שלא הרגשתי שאור הפנים שלי השתנה, חוץ מזה שאולי קצת פחות שחורים? נראה לי כן, פחות שחורים קצת, כאילו פחות לכלוך וכאלה. אבל אני אחת שהולכת לקוסמטיקאית בתדירות די גבוהה, אז זה לא כזה מפריע לי שכאילו מוצאים לי את השחורים וכאלה, אינו למין. חוץ מזה, אני לא חושבת שיש איזשהו שינוי דרמטי. ההפך, אני חושבת שהפיגמנטציה שיש לי כאן כאילו התחזקה. עכשיו כמובן אני בהיריון וזה קיץ, אז זה לא קשור לזה שאני לא מאופרת, אבל כן יש משהו במייקאפ שנותן שכבת הגנה לפנים, שכאילו בכל זאת מגן מזיהום אוויר, מלכלוכים, משמש. לא שלחו לי, אף אחד לא שלח לי מייקאפ בחודש האחרון, אז אני הולכת פשוט להניח את המייקאפ שלי שהתגעגעתי אליו, ה-Born This Way של Too Faced. מה שאבל כן מעניין, חשבתי שאני אתמכר לזה, כאילו אני אגיד כזה וואו איזה כיף בלי איפור. אני כן יכולה להגיד שהתמכרתי לזה שאני קמה בבוקר ותוך 3 שניות אני מוכנה, ובסוף היום אני תוך 3 שניות מוכנה על המיטה, אבל לא כמו שחשבתי שאני אתמכר לזה. יש משהו ב-20 דקות האלה בבוקר של להתאפר, אני התגעגעתי גם לזמן הזה, התגעגעתי מאוד לזמן הזה עם עצמי, ולהרגיש שאני משקיעה בעצמי ואני לא עושה את זה בשביל אף אחד אחר. זה קצת התרפיה שלי, זה מרגיע. התגעגעתי ללשחק עם המוצרים, התגעגעתי לסוף היום לעמוד מול המראה חצי שעה ואני אומרת לי, עידן, אל דבר איתי, אני מורידה איפור ואני שמה מסכות ואני עושה דברים, והוא יודע שזה כאילו הזמן שלי. יחד עם זאת שזה נורא כיף שכאילו זה חוסך הרבה זמן, אני חושבת שזה טוב, לפחות לי, לנפשי שלי, כמו שאני עושה עכשיו. אתם לא מבינים איך אני מרגישה עכשיו, אני כזה, זה כיף. רק התחושה הזאת של לקחת את הספוגית שלי, את ה-complexion perfection, וכאילו to bounce it on my face,
ההרגשה, וזה באמת לא קשור למראה, אלא על התחושה של להיות עם עצמי ולהשקיע בעצמי. כאילו כבר השכבה הזו של המייקאפ וזה שלא רואים את הפיגמנטציה, זה כבר עושה לי טוב על הלב. אני לגמרי שלמה עם עצמי, אבל בכל זאת, מי אוהב פיגמנטציה? שלחו לי 3 קונסילרים של לוריאל, זה Infallible More Than Concealer. בעצם זה סוג של הגרסה שלהם, אני חושבת, לשייפ טייפ. מברשת שדומה כזה לשייפ טייפ, יש איזה ריח יותר מדי מבוסם. לטעמי, מנסים גם כאן קצת הערה, גם כאן, אוי איזה כיף לעשות את זה. אני חושבת שאני הולכת להגיד את זה אולי 7 פעמים לפחות בסרטון הזה. זה מאוד מעניין לעשות ניסוי כזה עם עצמך, הרבה שאלו אותי כאילו, זה לא מוזר שמישהי שכל החיים שלה, כאילו כל העבודה שלה, כל העיסוק שלה זה לדבר על איפור, כאילו פתאום עושה את זה. אז דווקא בגלל זה אני חושבת שזה היה לי כל כך מעניין, וגם באמת אתם יודעים כי אתם צופים בי, זה לא רוב העיסוק שלי וזה לא כל העולם שלי. אני חושבת שיכול להיות לאישה המון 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 דברים והמון צדדים בחיים, ושזה שהיא אוהבת להתאפר הוא רק אחד מהם, וזה שאישה אוהבת להתאפר לא מגדיר מי היא או מה היא או מה רמת הביטחון העצמי שלה, זה פשוט מגדיר משהו שהיא אוהבת ותחביב מבחינתה, וזה שהיא אוהבת להשקיע בעצמה, וזה שהיא אוהבת צבע, וזה ממש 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 לא קשור ל... אם היא אוהבת איך שהיא נראית או לא אוהבת איך שהיא נראית. וזה מסר שאני באמת הרבה שנים כזה מנסה להעביר בערוץ שלי, בתור מישהי שהתחלתי את הדבר הזה מתוך פשוט אהבה לאיפור, ומתוך זה שלא מצאתי חברות בחיים האמיתיים שלי שהתחברו לנושא כמוני, וברשת מצאתי הרבה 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 חברות שכן התחברו לנושא כמוני, וזה באמת לא בא ממקום של חוסר ביטחון עצמי, ולהרבה אנשים קשה להבין את זה ולקבל את זה. Oh my God, הקונסילר הזה מהמם. תוך כדי שאני עובדת אני קולטת, תראו איזה יפה, הוא נורא קל לתשטש אותו, והוא באמת נורא, פשוט נורא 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 יפה. אני אנסה להשתמש בכהה הכי כהה לקצת הצללה, נראה אם זה יעבוד, אם זה לא יהיה חם מדי. זה גוון, אוי, לפי השם אני חושבת שזה יהיה לי כהה מדי, קוראים לו הני 338, אני שמתי בסק 325 וזה היה לי טוב דווקא הגוון. אוי, הוא נראה לי, כן, הוא ממש ממש חם. אז בוא נשים ממש טיפונת רק לקצת גוון וטיפונת הצללה ולא מעבר לזה, פשוט באף אני מרגישה שאני חייבת קצת. כן, זה ממש חם. טוב, אני רואה שכבר יש כמה מוצרים שלא שלחו לי שאני אצטרך להשלים פשוט מהאיפור שלי, שזה הצללה על הגבות. אני ממש עוברת תקופה קשה עם הגבות שלי, אסור לי לעשות הסרה של הפיגמנט שיש לי, אסור לי לעשות מיקרובליידינג או מיקרופיגמנטציה מחודש, כי אני בהיריון והגבות שלי פשוט לא, it's not it, וזה מבאס. ודווקא בחודש הזה שלא יכלתי להתאפר, אחד הדברים שמאוד התגעגעתי אליהם זה שאני לא איפרתי את הגבות שלי בכלל, הרגשתי שזה מאוד חסר. ואני חושבת שדווקא מה שהיה גם מפתיע על עצמי זה שגיליתי נגיד כל מיני דברים שחשבתי שיהיה לי הכי קשה לחיות בלעדיהם, גיליתי שזה שונה. היה לי הכי קשה, הכי התגעגעתי למוצרים שלא חשבתי שאלה יהיו המוצרים שאני הכי התגעגע אליהם. עכשיו אני הולכת לעבור למברשת, זה מלחיץ אותי. The baby bye bye. מברשת ממש טובה לזה. אז למה הכי התגעגעתי? הכי התגעגעתי, כמו שאמרתי, גבות, ליפסטיק, ממש כאילו משהו על השפתיים. היו ימים שפשוט הרגשתי שהשפתיים שלי כל כך יבשות, שהייתם חושבים שזה יהיה שונה, שכאילו אם את מפסיקה להתאפר ומפסיקה לשים ליפסטיק, אז פתאום כאילו יחזור לך כל הלחות לשפתיים, וזה פשוט לא קרה. דווקא גיליתי שבליפסטיקים יש את המעט לחות שכן עוזרים לי לשפתיים, השפתיים שלי יבשות, הם בחיים לא היו כל כך יבשות החודש, וזה מפתיע כי זה קיץ וזה לא חורף. נורא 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 התגעגעתי לצבע פשוט, למסקרה ולצבע ולריסים מלאכותיים. חשבתי שאני נורא התגעגע דווקא להסתרה, למייקאפ, לקונסילר, לדברים שאני התחלתי איפור מהם, ולא, דווקא התגעגעתי לדברים אחרים, שזה מפתיע, דברים משתנים נורא בחיים שלנו. אז ג'ורג'יו ארמני השיקו את ליין האיפור שלהם בארץ, ברמת אביב פתחו
חנות כזה, זה כמו דוכן כזה במרכז הקניון, אבל ממש מרשים. לצערי לא יכלתי להגיע להשקה, אבל הם שלחו לי כמה מוצרים בינתיים. זה ה-Professional Liquid Face Blush בגוון 50. זה סומק נוזלי. הנה נגיד אחד הדברים שתמיד מדהיגים אותי עם סמקים כאלה שהם נורא נוזלים, זה שהם מרימים את המייקאפ ממתחת. וזה באמת מה שקרה, זה פירק קצת את המייקאפ, הרים אותו ושוב רואים את הפיגמנטציה. אז כדי אולי למנוע את התופעה, אני הולכת לשים את זה על גב כף היד, הוא נורא נורא נוזלי. זה לא כמו סומק קרם, זה יותר נראה כמו גלוס לשפתיים, והוא מאוד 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 שקפקף. אני לוקחת מהיד עכשיו כדי לראות אם אולי זה ישפר את המצב, אבל הוא לא כזה פיגמנטי, הוא נורא נורא שקפקף. זה מעולה לבנות ששמות כזה ביבי קרים ורוצות כזה קצת גוון על הלחיים, אבל פחות הלוק שאני מחפשת היום, ואני פחות אוהבת שזה כאילו, אתם רואים, יחזיר לי פשוט את הנקודה של הפיגמנטציה. אז אנחנו ניקח עוד טיפונת קונסילר פשוט ונחסה אותו שוב. שלחו לי החודש שתי פודרות, אז יש את ה-Infallible Magic Loose Powder ועם הפריימרים של אנקום Long Time No Shine Loose Setting and Mattifying Powder, שניהם טרנספרנט. אוקיי, אז מבחינת מרכיבים, פה יש הרבה פחות מרכיבים, זה בעיקר טלק, סיליקה, דימתקון וצבעים, שיש פה גוונים שהם קצת חלחלים אפילו כדי לגרום לזה לא לראות לגמרי לבן. לעומת הלנקום, שזה גם טלק, סיליקה ודימתקון, אבל יש כאן עוד מרכיבים שהם בעיקר, אני חושבת, עובדים על ההדבקה של הפודרה לפנים, והפכו את זה ליותר מט ויותר עמיד. מה שכן שמתי לב באמת בחודש האחרון, כאילו בגלל שלא התאפרתי, הרגשתי שאני ממש צריכה לשנות דברים אחרים, כאילו לא לשנות, אבל נגיד שיער מטולטל, נגיד עם הבייביליס, נראה קצת מצחיק, זה נראה כאילו את חצי עשויה, you know what I mean? אז פשוט הייתי צריכה להיות גם עם שיער מאוד טבעי, כדי שזה יראה טוב שאני טבעית בפנים. בוא נשתמש ב-BBP, וגם שמתי לב שבגלל שהיה נורא חסר לי כזה צבע ועניין בפנים, מצאתי את עצמי, מתחשטת את עצמי, אני חושבת שאומרים. היה לי נורא חסר, אז התחלתי לשים מגילים, בשרשרות, וטבעות, והכל. פודרה מהממת, מאוד מאוד עדינה. פודרה, אבל יפה. גימור יפה. לגבות, אני משתמשת בשילוב של הבובי בראון Perfectly Defined Longwear Brow Pencil יחד עם האנסטסיה בראוויז. היה סרטון שהרבה הגיבו לי שאני עם מסקרה בסרטון, ואני רוצה להגיד שלא הייתי עם מסקרה בסרטון. אני בעצם ניסיתי סרום שאמור להעריך את הריסים, וניסיתי את זה ואז שמתי לב שאסור להשתמש בזה בהיריון, אז השתמשתי בזה רק פעם אחת, וכשהשתמשתי בזה באמת שמתי לב אחר כך בעריכה של הסרטון, זה היה נראה כאילו אני עם מסקרה, כי זה קצת נראה כמו ג'ל לגבות כזה, זה לא היה מסקרה, חשוב לי לחדד. זה ההבדל בין גבה עם איפור לגבה בלי איפור, אומייגאד, שמיים בארץ. אני לוקחת את ה-Charlotte Tilbury Face Sculpt and Highlight עם ה-Chiseler שלי, Oldie but Goodie, ונעשה קצת הצללות כאן, הצללות עדינות. אני מרגישה שהיה ממש טוב שעשיתי את ההפסקה, כי אני חושבת שזה גרם לי גם להעריך ולהתאהב שוב באיפור. אחרי כל כך הרבה שנים שאני עושה יוטיוב, ואני מתאפרת, ואני מאפרת, שכן, אני חזרתי טיפה לאפר קלות ומלוות כאלה. כאילו, אני באמת נורא נורא מתגעגעת פשוט לתחום של האיפור. אם זה מעניין אתכם, דרך האינסטגרם שלי יש שם אימייל, וזה מגיע ל-info@awbmakeup.co.il, ואפשר להתעניין שם, אבל אני כבר אומרת שאני לא הרבה פנויה, וכן, אם אתם כאילו מרחוק, אז אני לוקחת כמובן תוספת נסיעות ודברים כאלה, אז כן, רק חשוב לי להגיד את זה. אז אם אתם מתחתנות וכאלה ובא לכם אותי, דברו איתי. אחרי הרבה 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 שנים שאני מתעסקת באיפור, לא כאילו להשתעמם, אבל אפשר כבר פחות להתרגש, אני חושבת, ממוצרים, מהשקות, מלהתפרע בסגנונות איפור. הרגשתי שקצת הייתי in a rut, כאילו באנגלית אומרים in a rut, שזה אומר שכאילו אתה נכנס לאיזה מין שגרה כזו בנאלית וקצת משעממת. במיוחד שזה הגיע לסרטוני איפור, כאילו אין כבר מה לחדש, כאילו שכבר עשיתי הכל. ואחרי חודש שאני לא מתאפרת, אני כבר לוקחת את
את ה-Huge Brush עם ה-Bobby Brown Golden Light שלי. נוסיף עוד קצת כאן וכאן, רק לגלו וקצת חמימות בפנים. אני מרגישה שאני חוזרת עם הרבה, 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 הרבה מוטיבציה לאיפור, והרבה הרבה אהבה שוב לאיפור. לקחת חופשות, וואו, אומייגאד, איזה כיף לראות את עצמי ככה! ומה נעשה לעיניים היום? סמשבוקס, שלחו לי באמת את כל ה-Crystallized, קולקציית האיפור מעוצמת על ידי קריסטלים. קולקציה מטורפת. אז בואו נראה את הפלטה, קוראים לה Rock Me. תראו איזה יפה, האריזה. Apply Mystic Opportunity and Hex Appeal with your finger, not brush, for maximum pigment payoff. שני הנצנצים האלה, makes sense, אז את שני אלה לעשות עם האצבע. כמובן שזה לא הולך להיות הלוק הכי טבעי, כי אני מתגעגעת לאיפור. Slim Shader, ניקח את הגוון הזה, אז נעמיס את כל הגוון הזה, שהוא מין בורדו כהה כזה על כל האפף. תרשמו לי למטה בתגובות, איך הרגשתם אתם בלחוות איתי את החודש הזה ללא איפור? מעניין אותי לשמוע גם את התחושות שלכם. אז אני מעמיסה את הגוון הזה עד השקע, ובעצם נעזרת פשוט באותה מברשת, זה מה שאני אוהבת כל כך בסלים שיידר, שהיא מספיק שטוחה ותחוסה כדי להרים ולהניח צללית, אבל מצד שני עדיין אפשר גם לטשטש כזה את הגבולות איתה. אז זה מברשת, אומייגאד, what's going on with me? זו מברשת, the crease whiz. היא מאוד טובה לטשטוש, אני אוהבת להשתמש בה כשהיא נקייה ככה על הגבולות. אפשר גם כמובן לקחת צבע ולטשטש. אבל היום אני הולכת על טכניקה קצת אחרת של הנחה וטשטוש על ריק. איזה כיף זה לראות צבע! בום! עכשיו, מה שאני הולכת לעשות, the sharpened pencil, אנחנו ניקח טיפונת מאותו גוון, ואנחנו נניח את זה על קו הריסים התחתון. נלך על לוק מאוד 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 מאושן, מאוד בולט. אחרי חודש שלא התאפרתי, זה ברור שזה מה שהולך לקרות היום, אני לא הולכת לעשות שום דבר טבעי. אז ביום ראשון, ביום שהסרטון הזה עולה לאוויר, אני בעצם נמצאת בקורס נערות שאני מעבירה כל שנה בקיץ. אני ראיתי את כל התגובות של כולם, שכולם ביקשו שאני אעשה גם קורס לבוגרות יותר. אני בהחלט רוצה, אני פשוט מתלבטת מתי הטיימינג הנכון, כי כמו שאתם יודעים, תכף יש חגים ואז אני בגדול אמורה ללדת. אז אני לא יודעת, אני מפחדת כאילו להתחייב לקורס כשאני בחודש תשיעי, אז יכול להיות שאחרי הלידה נראה מה נעשה, אבל אם זה משהו שמעניין אתכם, תגידו לי כדי שאני אדע שבאמת יש היענות, נכון? זו המילה? היענות נראה לי. הצלליות האלה של סמאשבוקס, תמיד יש לי את אותו סיפור איתם. הן פיגמנטיות וטובות וקל לטשטש, אבל כשמתחילים באמת לטשטש אז הם כאילו, הם מתחילים להיעלם והם כאילו נספגים לי לתוך העפעף. הם לא הצלליות האהובות עליי, let's just say that. אני אקח טיפה מהגוון חום כהה עכשיו, אבל אני מניחה את זה ככה על כל העפעף כלפי מעלה, קצת להקוט את הגוון הזה, הוא קצת נהיה לי סגול מדי. ודווקא אני רוצה להשאיר את זה כאה. ניקח ביג פלאפי ונטשטש עכשיו את הגבולות עם הביג פלאפי. כי אני רוצה טשטוש יותר אוורירי ורק בקצוות, כדי שאני לא יוריד ממנו את הפיגמנט. צריך לעשות עכשיו משהו מוזר, באמת מוזר, אבל you know, אני אחרי חודש ללא איפור, אז אני יכולה לנסות פה הכל היום. ניקח את הגוון הזה, שזה הכחול המנצנץ הזה, עם האצבע הם אמרו, נטפח את זה גם על האפף ונראה מה קורה, בעיקר במרכז האפף. פול אאוט, רגע. פריימר וואטר. בוא נשפריץ טיפה את האצבע. כשהאצבע טיפונת דביק או לך, אז הצלליות פחות נופלות, אז נעשה את זה ככה. זה נורא יפה אבל. זה לא כזה מדאיג אותי, כן, שיש פול-אוט, כי זה מסוג הצלליות האלה, כל טוב. יותר חשוב לי איך זה מתפקד באמת על האפף. וואו, איזה יופי. מה שכן, בהחלט אנחנו נוותר על האייליינרים וכאלה היום. It's gonna be too much. עכשיו אל תשכחו שאני עושה את זה עם בנייה, אז קשה לי גם להיכנס ממש לתוך כל האזורים באפף. ונראה לי שהתמודדתי עם זה יפה. ניקח מגבון להסרת איפור. Get unready with me, וננקה את האצבע.
טיפונת קונסילר ומברשת The Glitter Please, ואנחנו ננקה כאן סביב הגבה כדי שיהיה ממש חדות בין הגבה ומה שקורה בעין. הצללית הזו הייתי לגמרי משתמשת ב-Glitter Please ולא עם האצבע. אני חושבת שדווקא היה פחות פולאוט אם הייתי משתמשת ב-Glitter Please, אפילו קצת רטובה או משהו כזה במקום האצבע. את האזור הזה מתחת לגבה אני רוצה לקבע עם משהו בעיר אבל לא מנצנץ כדי שלא יגנוב פוקוס. עוד סלים שיידר נקי, וניקח את הגוון הזה, כאילו הבז' הלבן הזה הבעיר שהוא מט. יש גם אחד פה מבריק, נעשה את זה פה עם מט. בעיניי זה לא נראה טוב כשיש מלא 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 מבריק פה, ואז עוד עושים עצם הגבה כאילו מאוד מאוד מבריק, זה פשוט גונב את הפוקוס. נראה יותר טוב. בוא נשים קצת מסקרה. קיבלתי מסקרה של ארמני, קיבלתי את המסקרה החדשה של אופרה, קיבלתי מסקרה של סמשבוקס. לא, אומייגאד, ליקוויד אי שאדו. חשבתי שזו מסקרה, זה הכי נראה כמו אריזה של מסקרה, נכון? אז לא, יואו, אריזה, אימאלה, ליקוויד אי שאדו. יש לי איפה לשים את זה? לא כל כך. פה? לא, הוא כה מדי ל-inner corner. הוא כזה פחומי. הוא נורא נורא יפה, אבל אוקיי, אבל זה לא להיום. אופרה הוציאו מסקרה HD Volumizing Mascara. זה כמובן אפשר להשיג בגילתי. יש לי קוד אפיליאציה או לינק אפיליאציה בקופסת המידע תמיד. אני מתה על האריזות האלה של אופרה. נראה טוב. מברשת סיליקונית כזאת צפופה. יאללה, בוא נניח את זה. אני לא מעגלת ריסים, אני הולכת להדביק ריסים. היא מעבה, היא לא עושה גושים, היא מעט מעריכה. אפשר לעבוד איתה ממש שוב ושוב ושוב, היא לא מתייבשת מהר ולכן היא גם לא עושה גושים. היא גמישה מאוד, אפשר גם כאילו קצת להרים את הריסים איתה, היא לא מאוד מאוד מרימה, אבל כן אפשר אם ממשיכים לעבוד איתה להרים. זה מה שכיף, שאפשר לעבוד איתה הרבה. יואו, איך אני אדביק ריסים איתה עכשיו? הכל נורא עוב, כאילו עומד. אומייגאד, זה נראה מעולה. יואו, היא מעולה. תקשיבו, לא הגלתי ריסים. יואו, אתם חייבים לנסות אותה. טוב, בוא נשים גם על הריסים התחתונים. טוב, אז ממש ממש חסר לי צבע בפנים. מק הוציאו ממש איך שהתחלתי את החודש ללא איפים, הוציאו את הקולקציה המדהימה עם האריזות הכי יפות ever, ever. יש לי בלוג פוסט על זה באתר שלי, למי שלא יודע, באתר שלי awbmakeup.co.il. אפשר כמובן גם לקנות את כל המברשות שלי, את הספוגית, את המגבונים להסרת איפור, את הבושם, את כל המוצרים שלי. אבל בנוסף לזה, זה אתר תוכן לכל דבר, ואני מעלה לשם בלוגים כתובים עם סקירות על מוצרים וכולי, ותמונות וסוואצ'ים והכל. אז העליתי לשם פוסט על הקולקציה הזו, מאוד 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 יפה, כבר נגעתי וזה, וואו, תראו זה יפה. בוא נשים קצת סומק, נשתמש ב-BBP ונשתמש, אני חושבת, בגוון הזה. כל הסמקים בפלטה הזו הם עם שימר, הם מאוד מאוד יפים. יואו, הגוון הזה מושלם עם הלוק הזה. קוראים לפלטה Ignite Wonder Face Palette. אומייגאד, היא כל כך יפה. אוקיי, גייז, I'm in love, ממש in love. להיילייטר אבל אני רוצה לנסות. גם אופרה שלחו מהשניים חדשים, Soho וCovent Garden, אבל גם Smashbox שלחו עם הקריסטליזד את ההיילייטר שלהם. כאילו את השימרים של אופרה אני מכירה, אוהבת, מרגישה שאני קצת מכירה, אומייגאד, הריסות האלה. So beautiful. Oh my goodness. תראו איזה יופי. זה כזה כמו אופלית. יואו, איזה יופי. אני מקווה שהמצלמה מצליחה לתפוס. בואו נראה איך זה מברשת והי דר. והיר וי גו. מאוד מאוד ורוד. אפילו ורוד מדי לטעמי. אם אני אטשטש את זה ככה כלפי מטה, אז זה משתלב לי יפה עם הסומק. אבל on its own a little bit too pink. אני אגיד לכם למה זה טוב. זה טוב להניח מעל סמקים כדי לתת גלו יפה כזה ורדרד. אני מרגישה אבל שיש לי מספיק היילייט על הפנים, אז מה נעשה? פשוט ניקח טיפה Covent Garden ונשים קצת על האף, כי זה הדבר היחיד שחסר לי כרגע. אז טיפה מהCovent Garden של אופרה. היי דר. אומייגאד. ההיילייטרים של אופרה זה פשוט כאילו, גם אם אתה חושב שלקחת קצת, אומייגאד, זה הדבר הכי פיגמנטי ביקום. ספוגית, ספוגית, where are you, ספוגית? מעדנת זה טיפה, אבל זה מהבן.
אוי, איזה כיף, תראו, זה כיף לי ברמות. בגדול חסר לנו רק שפתיים, נורא רציתי להדביק כריסים, אבל כאילו מרגיש לי מיותר, נכון? קצת מיותר. תקשיבו, קיבלתי כל כך הרבה מוצרי שפתיים, ליפ מאסטרו של ג'ורג'יו ארמני, אני מכירה את זה, אוהבת מאוד את הפורמולה, סמאש בוקס, שלחו גלוסים, ושימר דרופס שלא נגעתי בהם עדיין, אומייגאד, כמה מוצרים הם מוצרי שפתיים, מק, מוצרי שפתיים יחד עם הקולקציה המדהימה הזו, תראו איזה יופי, תראו, אומייגאד, פשוט מושלם, מושלם, אין לי מילים, נגיד ברור שזה היה מתאים ויפה, אבל בוא נשים אותך רגע בצד, כי קיבלתי כאן משהו מטורף מ-אסטי לאודר, תראו, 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 פורורורורום, פורורורורום, תראו איזה יופי, כל הקולקציה, של ה-Pure Color Desire קוראים להם, נכון? כשיש כאן כל כך הרבה איך אני אבחר צבע. למטה יש מדבקה עם הצבע, אז אני לא צריכה לפתוח אחד אחד ואני יכולה לדעת מה הצבעים. אוקיי, יש כאן אחד נראה לי שמצאתי שהוא כזה סטינג קוראים לו. אומייגאד, איזה אריזה. מה עוד? רגע, בוא נראה. זה קצת ורוד מדי. נראה לי הסטינג הזה הכי מתאים. יש גם ורדרד כזה בזה. יש איזה ריח טוב, פרוטי. לא בא לי נוד, אחרי שאמרתי לכם שאני מתגעגעת לאודם. אומייגאד, זה פיגמנטי. יש את זה, שנראה לי too much. כן, זה נראה לי קצת יותר מתאים, אבל זה ממש ממש פיגמנטי. לזה קוראים 203 סטינג, Pure Color Desire Lipstick. יו, אומייגאד, זה קרמי. זה מה שנקרא באנגלית, כאילו אומרים it glides on, זה פשוט, יש איזו הרגשה ממש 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 יוקרתית, הגוון הזה מהמם, אני אוהבת את זה עם הלוק. הבולט לא כזה נוח, קשה לי קצת כאילו להיות מדויקת. כן, זה עקום רצח, אני צריכה מברשת שפתיים. המברשת קוראים the pucker up. וזה מגיע ככה, והרבה אנשים כאילו לא מבינים למה הוא מגיע ככה. אפשר לסגור אותו ולשים אותו בתיק, או שאפשר לפתוח אותו ולהשתמש בו ככה. כשאין לכם עיפרון, אתם חייבים מברשת שפתיים, כי תראו איזה עקומה אני. עם פורמולה כזו שהיא כל כך קרמית, זה זז קצת, אז מאוד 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 קשה גם להגדיל שפתיים אם לא עם מברשת, נגיד מפה אין סיכוי. אז אני עכשיו לוקחת את המברשת ולאט לאט פשוט טיפה מגדילה את השפתיים. נראה לי נראה יותר טוב, נכון? וואי, איזה כיף זה להתאפר, וואו. אז הנה, חזרתי לעצמי אחרי חודש שלם שהייתי לא מאופרת וקצת מוזנחת. היה לי ממש כיף ומאתגר ומעניין לעשות את האתגר הזה, אבל אני אסכם בזה שאני לא חושבת שאני אעשה את האתגר הזה שוב, כי זה פשוט הכניס אותי למצב שהרגשתי לא אני. אני לגמרי אוהבת את עצמי בלי איפור, אבל מחזקת עוד יותר את מה שאני אומרת במשך שנים. שאני מתאפרת בגלל שאני אוהבת את זה, אני אוהבת איך זה גורם לי להרגיש, אני אוהבת לשחק עם הצבע, זה לא בגלל שאין לי ביטחון עצמי, זה לא בגלל שאני לא אוהבת איך שאני נראית בלי איפור, וזה בטח לא בשביל להרשים מישהו אחר. אני עושה את זה לגמרי בשביל עצמי, ועכשיו שאני כאילו מאופרת עם שיער וחזרתי כאילו לגמרי לראות כמו אשלי, אני מרגישה שגם חזרתי להיות אני. ויחד עם זאת, אני חזרתי עם המון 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 מוטיבציה להמשיך ולדבר על איפור ולנסות ולהמשיך עם כל מה שאני עושה כאן. אז כיף נורא כאילו לחזור, למרות שלא נעלמתי לשום מקום, אני מרגישה שאני חוזרת עם מלא מלא איפור, מלא מלא סקירות, מלא קרירות, מלא הכל, פשוט בגרסה הזו שלי. למרות שאתם עוד תראו עכשיו סרטונים בהמשך השבוע שאני לא מאופרת, כי כאילו צילמתי אותם לפני, אבל וגם, כמו שאתם יודעים, אני לא פנאטית, כן? ב-Behind the Backsheets אני המון לא מאופרת, פשוט this is me, this is me, וזהו, אני מרגישה שאני לא צריכה להתנצל על זה שאני אוהבת איפור, וזה מה שאני אוהבת לעשות. מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון היום, אם כן, לא לשכוח ללחוץ לייק, זה עוזר לי המון, ואני באמת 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 מעריכה את זה מלא. נשיקות, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!